שלום מאזינים ומאזינות, ברוכים הבאים לפודקאסט פשוט לחיות בריא. אני סקרן לגלות לאן ייקח אותנו מפגש עם אדווה לילי וולק, מטפלת רב תחומית, נטורופטית ועובדת עם רפואות עתיקות. מה שלומך אדווה? היי, שלומי טוב, כמו שככה אפשר להגיד יחסית לתקופה שאנחנו נמצאים בה באמת. כיף שאת כאן. תודה, כיף להיות כאן, תודה שהזמנת אותי. בשמחה. אז נפתח רגע בשאלה שתחבר את המאזינים גם לרוח התקופה. אז אני רוצה לשאול אותך, מה את עושה בימים אלו? אז חוץ מזה שאני אימא, במשרה כמעט מלאה, אני בעצם בערך שבוע אחרי שהתחילה המלחמה, התגייסתי לעבוד במקום שנקרא מרחב מרפא, שהוא הוקם בשביל נפגעי הנובה, כאשר הרגיש שהיה צורך ליותר מככה המענה הפסיכולוגי, הקו החם שיש להם, שיהיה ממש מקום פיזי שהם יכולים להגיע אליו. ובעצם שם התגייסתי לצוות של הניהול של הרפואה המשלימה, לצד עוד אנשים מדהימים שעובדים בשטח וכל המארג מתנדבים המדהים שיש לנו, שדרכו יכולנו לראות באמת כמה אנשים רוצים פשוט לתת ולתת ולתת ולתת. אנחנו לא הצלחנו לקלוט את כמות האנשים שנרשמו לנו בטפסי הרשמה. מדובר על 1,000 אנשים בערך שהציעו את עצמם לטיפול עם הגב, ועוד מאות קרבליסטים וארומתרפיסטים והומאופתיה, ככה תפסה איזושהי ענף נפרד, אבל בגדול זה פשוט מערך נדיר ומופלא ומבקש מאיתנו לגדול ולהתפתח בצד של טיפול במשהו שבעצם אף פעם לא ראינו כמותו, שזה גם מזמין המון המון ענווה מצד כולנו. זאת אומרת, אין באמת מישהו שיכול להגיד אני מומחה ואני כבר טיפלתי במקרים כאלה. יש אנשים שליוו טראומה, אבל יש אנשים שליוו טראומה עם פסיכדלים, אבל אין דברים בהיקף כזה כמו שראינו באירוע הזה. אז זה מה שאני עושה. מדהים. אני יכול לשתף גם קודם כל מי שנמצא בתוך קבוצה של המטפלים, אז שממש מרגישים את הנתינה ואת הלב, את המחשבה ותשומת הלב, שזה מרגש. וגם שלך באופן אישי, ממש במילים שאת בוחרת. וגם בחוויה שם יצא לי להגיע ולטפל בחוות רונית ולהיות חלק מהדבר המדהים הזה. יכול לשתף שמעבר להזדמנות של לטפל ולעזור, שזה משהו שבתקופה כזו זה ממש היה לי ממש קריאה פנימית כאילו של לצאת ולעשות את זה, היה בזה משהו שהוא היה גם מרפא עבורי, להיות בתוך מתחם ריפוי שיש בו עשרות מטפלים וכולם מטפלים ביחד, ומשהו בחיבור הזה ביחד, כאילו מרחב מרפא זה מילה כל כך מדויקת, וממש אני חושב היום הראשון שהגעתי לטפל זה היה איזשהו יום גם של שינוי אצלי מהסערת רגשות, ומזה שבקליניקה באחד על אחד אני נמצא באיזשהו תדר מסוים, שאני באיזשהו כיוונון של איש מרפא, שנותן מעצמו, אבל הפערים בין הרוגע שיש בקליניקה והתדר שיש בקליניקה לבין אחר כך, ברגע שאני מתעדכן, היו מוציאים אותי כל הזמן מאיזון, וממש הייתי מרגיש בתקופה הראשונה שאני out of balance. בפעם הראשונה שהגעתי לטפל, זה היה ממש מעין נקודת מפנה, שכאילו משהו גם אצלי פתאום התרפא בתוך היום הזה, שכאילו באתי לטפל, איך אומרים, באתי לחזק ויצאתי מחוזק, כאילו זה ממש היה ככה. נכון, כי פתאום גם אתה עומד לצד, אתה רואה את הכוח ואתה רואה כמה אנשים באים לחזק ביחד, וזה מחזק את כולנו בעצם. לדעת שיש גם את הצד הזה מול האופל הנורא הזה שאנחנו ניצבים בפניו בתקופה הזאת. יש משהו בלהיות בעשייה ולהיות בנתינה בזמן הזה שהוא מאוד מאוד מחזק. כמובן שכל בן אדם מוצא את מקומו וכל אחד כמה שהוא יכול, אבל אני ממש מסכימה איתך, ברגע שאני נכנסתי לצוות הזה, גם אני, כל האנרגיה שלי השתנתה. היום בעצם ממשיכים שם, והמעגל ריפוי מגיע ליותר אנשים.
נכון, בעצם מה שקרה זה שאנחנו עברנו לרשפון, כי לא יכולנו להמשיך לעבוד יותר בחוות רונית, עברנו לעבוד ברשפון, במקום שנקרא פרויקט נערי האור, שפתחו לנו את הבית, זה מקום מדהים, והרוח ההתנדבות ממשיכה, באים אנשים מטעמם ובונים לנו יורטים, כדי שיהיה לנו עוד מרחבים, ומרחבים לסאונד הילינג, ומרחבים לסדנאות, ובעצם יש איזשהו רצון שמרחב מרפא יהפוך להיות מעין מקום שיכול לקלוט גם עוד אוכלוסיות שזקוקות, לצורך העניין ממש היום ומחר יש אצלנו שוטרים, ויש ריטריטים של למפונים צעירים, שאנחנו עושים ברמת הגולן, אז יש כל מיני פרויקטים שקורים במקביל, יש פרויקט למשפחות השכולות, ואנחנו מקווים להמשיך להתפתח עם זה, להמשיך לגדול ולאפשר לאפשר למי שצריך, כמובן שיש אין סוף אנשים שצריכים בתקופה הזו באמת. אדבז, אני אשמח לשמוע על הדרך שלך כמטפלת, ונדייק את השאלה אפילו למקום מסוים שהוא לא שגרתי, על החיבור, אני קורא לזה אינדיאני, אבל החיבור לרפואות עתיקות ו... לדרך שעשית שאני חושב שאין הרבה מטפלים בארץ שעשו אותה, ואני אשמח קצת לשמוע על המקום הזה. אז בעצם זה מעניין, כי בעצם אני מגיל מאוד קטן גדלתי בבית שהיו בו הרבה דברים. אני אספר את כל סיפור החיים שלי, זה ייקח הרבה שנים. גדלתי בין היתר בבית שככה לקחו אותי לפסטיבלים, ויצא לי לראות דברים מהמסורות האלה עוד מגיל מאוד צעיר. וגדלתי בסביבה שבה רוחניות לא היה משהו מוזר, וגם לא היה איזשהו משהו שאני כן יודעת מהרבה מטפלים היום, שכשהם התחילו להביא את התכנים האלה לחיים שלהם, הם היו צריכים לעבור דרך כל מיני קשיים במשפחה שלהם, כל מיני אתגרים בקבלה שלהם, בקבלה של האנשים שהם הופכים להיות, וזה דברים שנחסכו ממני. כלומר, היה משהו מאוד טבעי ופשוט בקשר שלי, יצא לי לשבת בטיפי, שזה אוהל אינדיאני, עוד כשהייתי ילדה ממש קטנה. אז בעצם האלמנטים האלה, ויצא לנו הרבה לשבת מסביב לאש ולנגן, אז יש איזה משהו שאני יכולה להגיד שכבר היה פתוח מאוד אצלי מגיל צעיר, אבל בטח לא בצורה שבה למדתי והכנסתי אותו לחיים שלי בגיל מבוגר יותר. אפשר להגיד שלקחתי את המקום הזה שהוא היה טבעי בבפנים שלי, והעמקתי בו בגיל הרבה יותר מבוגר, כאשר בגיל 20 הגעתי ללימודי נטורופתיה, כשבעצם לא ידעתי שהדבר הזה קיים, ואז אני זוכרת שנכנסתי וראיתי ואמרתי, וואי, יש פה כל כך הרבה דברים שמעניינים אותי במקצוע אחד, ונכנסתי ככה ללימודים, בגיל 24 סיימתי, בגיל 21 פתחתי את הקליניקה שלי, ולאורך השנים העמקתי את החיבור שלי ברפואות עתיקות בכל מיני דרכים, בין אם זה קורסים שעשיתי בכל מיני מקומות, בין אם זה ההגעה שלי למרחבים שיש בהם טקסי ריפוי, אני אקרא להם אינדיאנים, כן, אבל זה מאוד מאוד מופשט, ואת זה יודע מישהו שהוא הולך הרבה שנים בדרך הזה, להגיד אינדיאני זה מאוד מאוד מופשט, כי יש המון המון סוגים של עבודה אינדיאנית, ופה כשאנחנו אומרים אינדיאני, אולי אנחנו מתכוונים לנייטיב אמריקן, אבל בעצם הסוג עבודה, כשאני אומרת רפואות עתיקות, אני עובדת עם רפואות עתיקות שהן מגיעות מכל מיני מסורות, לצורך העניין עשיתי סוגים של עבודות בג'ונגלים בפרו שנסעתי במיוחד לעשות ולעבוד שם עם צמחים מקומיים ולהיות עם המשפחות בג'ונגל וממש להכיר את הצמחים שלהם, אז הבאתי מכל מיני מקומות, וגם יש מסורת אחת שאני הולכת בה בצורה מאוד מאוד עמוקה, ויש לי את המורה שלי שאני הולכת, קוראים לה קרמן ויסנטה, והיא בכלל מגיעה מהרי האנדים באקוודור, והיא בעצם עושה לי איזשהו גשר בין כל מיני רפואות, כי היא עובדת גם עם הרפואות המסורתיות שבהם היא גדלה, עם הקהילות המסורתיות שבהם היא גדלה, וגם עם הרפואות של האינדיאנים. אז אולי זה עושה קצת סלט, אבל בעצם משם החיבור, הרבה שנים הגעתי, ובאיזשהו שלב הגעתי למורה הזו, שהיא המורה המרכזית שלי, ואיתה אני לומדת, ודרך העבודה שלי איתה אני סופגת ומטמיעה כל מיני דברים שאותם אני מביאה לתוך העבודה שלי בקליניקה בעצם.
ומשם אפשר להגיד שהעבודה שלי היא לא עבודה נטורופטית קלאסית. אני כן אתן תזונה ואני אתן צמחים ואני אתן אשמנים, אבל יחד עם זאת אני מרגישה שמן הסתם נכנס איזשהו נופח שהוא מגיע מתוך הספיריט שלי. אני מרגישה שכל מטפל מביא בסוף משהו שהוא מהספיריט שלו, שהוא מהנשמה שלו, שאת רק מוח מסוימת של למדתי ככה וככה, ואתה דבק בה, ולאט לאט ככל שאתה מתקדם כמטפל, אז נהיה לך יותר חופש, יש לך יותר אמון במערכת, ואתה יכול יותר להרגיש בנוח להביא מהנשמה האמיתית שלך. כלומר, ואני חושבת שיש בזה הרבה ריפוי, כי מי שמגיע אלינו הוא מי שרוצה לקבל מהרפואה הספציפית שיש לנו. כלומר, למה לבוא לאדווה הנטורופתית ולא לרינה הנטורופתית, או למה לבוא לגל דרורי המטפל הסיני ולא, כי יש חיבור שהוא יותר עמוק, ככה אני רואה את זה. ברור שאם אני לא יכולה לעבוד, אז אולי הרבה פעמים מטופלים ישאלו אותי, תגידי, יש מישהי שאת מרגישה שאת יכולה להפנות אליה, שהיא עובדת בסגנון שלך? כי הם מחפשים איזשהו זיקה, איזשהו משהו מסוים, שהוא מדבר לנשמה שלהם. אז איך הדברים שלמדת ושאת לומדת מקרמן באים לידי ביטוי בעצם בטיפול? אני אפילו לא יכולה להגיד, כאילו, אין לי בדיוק, אני לא מוצאת את המילה בעברית, אולי היא תהיה בלתי נתפס, אבל זה untangible. זה לא בדיוק משהו ש... זה קצת כמו להגיד, איך המסך חיים שלך משפיע על המטפלת שאת? זה משפיע כי זה עובר דרך הפריזמה, דרך המסננות של האישה שהפכתי להיות עם הדברים שלמדתי, שהם חלק מהתבונה שלי וחלק מהחוכמה שלי. אז אני לא אגיד שזה רק ככה, כי אני גם עובדת עם תפילה, ואני גם אתפלל עבור המטופלים שלי עם טבק, שזה משהו שאנחנו עובדים במסורת, ולפעמים אני גם אשלח אותם אולי לעשות טקס מסוים, כמו למשל אם הם רוצים להיפרד, או שהם רוצים להיגמל מטבק, או שהם רוצים לעשות איזושהי תנועה, אז לא את כולם, כי יש מטופלים שזה גם לא מתאים להם, זה בסדר. אני מאוד משתדלת להקשיב למטופלים שלי ולראות מה מתאים להם ומה לא מתאים להם, אבל אולי ככה זה כן יתבטא, או שלפעמים אני כן אעשה לבן אדם טיהור עם נוצות ועם שרפים ועם כתורות בטיפול אם אני ארגיש שזה נכון, וזה כל מיני דברים שבין היתר קיבלתי אותם מהלימודים שלי עם המורה הזאת. אני אגיד בין היתר שוב, כי יש גם עוד מערכות ומסגרות שבהם למדתי, אבל זה מגיע שם, וזה מגיע, כמו שאמרתי, הלימוד הרוחני הזה, או הלימוד של הדרך חיים הזה, הוא נטמע בתוך התאים. זה מגיע, כמו שאני בטוחה שגם אתה ספגת מכל מיני מורים שלך דברים, והם הפכו להיות דברים שהם הפכו גם להיות חלק ממך, וחלק ממשהו שאתה מעביר הלאה למטופלים שלך, כי זה נקטמע, ואמרת, וואו, זה, אוקיי, זה משהו שאני גם רוצה להעביר הלאה. כמו שאני קיבלתי את המתנה, אז ככה אני רוצה להעביר אותה הלאה. אז חלק מהדברים האלה הם מתנות שהן מתנות שקשורות לתבונה שרכשתי, בזכות המסע הזה, ובזכות העבודה עם האלמנטים, והעבודה עם האש, והעבודה של השקט, שאצלנו במסורת ישי נקראת מסע חזון, שזה בעצם, אנחנו עולים להתבודד על הר במשך 4 ימים לבדנו, בצום, בלי מים ובלי אוכל. רוב האנשים קשה להם להיות 10 דקות עם עצמם, או לפעמים אפילו 2, ואת בעצם 4 ימים שלמים היית עם עצמך, ובלי, לא רק בלי טלפון, גם בלי אוכל ובלי מים. כן. איך עושים דבר כזה? זו קריאה נשמתית. זאת אומרת, בפעם הראשונה ששמעתי על זה, הייתי בת 23 או 24, ואני זוכרת ששמעתי מחברה שעשתה את זה, ואיך ששמעתי אמרתי, היה לי מן איזה, אני צריכה לעשות את זה. זה נכון לי, ולא ידעתי עדיין איך אני אעשה את זה, ואיפה אני אעשה את זה, ומתי אני אעשה את זה. ויום אחד מתוך השתלשלות החיים הגעתי והכרתי מורים שמלווים במסע כזה, הכרתי, ולא הרגשתי שזה נכון לי, ויום אחד הגעתי לקרמן, לקרמיטה, הכינוי שלה זה קרמיטה, ככה אנחנו קוראים לה, והגעתי לאיזשהו סוג של עבודה שהיא עשתה בארץ, למזלי הרב, או למזלי, או שזה איזשהו סינכרון קוסמי, ואיך שהכרתי אותה אמרתי, אוקיי, זו המורה שלי. איתה אני הולכת לעשות את זה, כאילו הגעתי, ידעתי שאני רוצה, צריכה לעשות את זה,
והגעתי וידעתי שאיתה אני אעשה את זה, וברור שהפחד הכי גדול בעיניי, כאילו לא פחדתי מהבלי אוכל, נגיד אתה יכול להבין כבן אדם בוגר שאתה יכול לשרוד בלי אוכל 4 ימים, אבל המים זה באמת איזושהי נקודה מלחיצה, ככה אתה שואל את עצמך, כל הזמן אתה שומע שאי אפשר בלי מים, אי אפשר בלי מים, ואז אני חושבת שמה שנתן לי זה א' כל חברים שלי ואנשים שאני מכירה שעשו את זה לפניי, וב' הידיעה שזה משהו שאנשים עושים אלפים של שנים, אז כנראה שהגוף שלנו מוכן לזה, כנראה שהגוף שלנו כן יודע איך לעשות את זה, ויש בזה לימוד מאוד מאוד גדול על הקשר שלנו עם מים בכלל. כלומר, מה שקורה לך בתוך התהליך הזה שבו אתה בעצם לא שותה מים, מלמד אותך הרבה על הקשר שלך עם מים, ואיך אתה בכלל מתנהל עם מים, חיים ביום יום שלך. אז כן, וההתבודדות והשקט הזה, יש שם המון דברים שהם סודות, שהם דברים שלי, שהם דברים אישיים פנימיים שלי, ושכל בן אדם שישב הוא מקבל בעצם את הדבר שלו, זה נקרא מסע חזון, וזה מסע בשבילך למצוא את החזון האישי שלך, זה משהו מאוד פנימי התהליך שאתה עובר שם, אבל השקט הזה הוא הופך להיות משאב, משאב שנותן המון המון סנטר. הזיכרון שהיית בשקט, בטבע, מוקף בעצים ומוקף בשמיים ומוקף בכוכבים, והזיכרון של הדבר הזה שקיבלת שם, הוא הופך להיות משאב מאוד גדול. אני לא רוצה להגיד שזה מתאים לכולם, או שכולם צריכים לעשות זה, יש אנשים שעושים ויפאסנה, יש כל מיני שיטות של מדיטציה, של תרגול, עבורי זה מתאים. באחת התקופות שהיית, בתקופה שהיית באחד המסעות האלה, אז זו תקופה שהייתי מטופל אצלך, ואני זוכר שממש זה היה מורגש שמשהו השתנה, משהו נפתח כזה בין לפני ואחרי. כאילו יצא לי מתישהו להיות בטיפול לפני ואחרי שהיית במסע כזה, והיה איזושהי מעין תחושה כזאת של שינוי, של טרנספורמציה. אז זה משהו שהוא מורגש. הזכרת גם באמת מסע חיים ואת זה ש... המסע החיים של מטפל משפיע על המטפל שהוא. ואני יודע שבסיפור חיים שלך גם יש בהיסטוריה תקופות של משבר. ואני חושב שאנחנו באיזושהי תקופה שהרבה אנשים חווים איזשהו משבר, ואם משבר הוא יכול להיות הזדמנות, הוא יכול להיות גם משהו שהוא מוריד ושובר. ואני חושב שאת, וזה אחת הסיבות גם שאני שמח שאת פה, זה איזושהי דוגמה באמת לאיך אפשר לגדול ולצמוח מתוך משבר או קשיים. אז אני אשמח אם תוכלי לשתף קצת על המקום הזה, ואולי לתת קצת השראה. בוודאי, ממש בשמחה. אני אנסה לחשוב איך לספר על זה. אני גיליתי בחיים שלי, אני אלך קצת מהסוף להתחלה ואולי אני אזגזג ביניהם, אבל גיליתי בחיים שלי, ואני מאוד מאוד מאמינה בזה, שאין שום שבר, שום כאב הכי עמוק, שאנחנו לא יכולים למצוא לו רפואה ומזור, ויכולת להתמיר אותו ולהפוך אותו לחוכמה ולאהבה ולמחילה. אני מאמינה בזה מתוך המסע החיים שלי ומתוך הריפוי שראיתי שאפשר לעשות, וגיליתי שיש ניסים. הם כן דורשים את הנכונות שלנו לעבוד, אבל ברגע שיש נכונות שלנו לעבוד ותמיכה נכונה, אז אנשים יכולים להחלים מהמקומות הכי הכי קשים ולקחת ולהפוך אותם לאור מאוד גדול. ואני ראיתי את זה על עצמי, וראיתי את זה גם בקליניקה שלי, כי זה אחד מן הסתם הפך לי אחד הדברים שאני אוהבת לעזור לאנשים לעשות, לקחת ממקומות מאוד נמוכים ולגלות שהם יכולים לחיות חיים של שפע. בחיים שלי, בגיל מאוד צעיר עברתי פגיעה מינית בתוך המשפחה, פגיעה מינית ממושכת, שהודחקה במשך הרבה שנים, עברתי, היו גירושים מאוד לא נעימים במשפחה שלי,
המון שנים של חוסר תקשורת בין ההורים שלי. בגיל 16 עזבתי את הבית והתחלתי להתמודד עם הפרעות אכילה, עם אנורקסיה, עם בולמיה. אני ככה, זה נשמע כזה מאוד ארוך ומאוד דרמטי, אבל פשוט כמו שאמרתי, אם אני אספר את כל הסיפור הזה, הוא יהיה מאוד, באמת מאוד ארוך. בגיל 16 התחילו אצלי הפרעות אכילה קשות, אנורקסיה ובולמיה משולבות, בעצם עד בערך גיל 18-19, ובעצם מתוך איזשהו מקום לא מודע, ומתוך שברים שקשורים למשפחה שלי ולמערך האמונות שגדלתי בו, שהיה מאוד אנטי-טיפולי ונגד ללכת לטיפולים, וכל הקונסטלציה של המשפחה שבה גדלתי, ניסיתי לחפש איך להקל על עצמי, ואני הבנתי את זה רק לאחר מכן. כלומר, הבנתי רק לאחר מכן שבעצם הלכתי למשהו שנקרא self-medication, והתחלתי לשן קנאביס, ומהר מאוד גם התחלתי לצרוך עוד חומרים, שרגע במאמר מוזכר להגיד אני לא נגדם. אז בעצם ממקום שככה גרתי לבד, ואחרי זה כן חזרתי לבית של אמא שלי קצת, והייתי גם מפרנסת בבית, והתחלתי לקחת כל מיני חומרים מקנאביס, ואחרי זה MDMA, ואחרי זה LSD, ופטריות, ובעצם מה שקרה, כמו שאמרתי, כל חומר כזה בנפרד הוא אולי לא נורא, אבל התחלתי לצרוך בצורה מאוד מאוד מסיבית, כלומר ברמה של כמה פעמים בשבוע, והגעתי למשבר בסוף של שנה כזו של שימוש מאוד מסיבי בחומרים, בעצם מערכת העצבים שלי עברה קריסה, ונכנסתי להתקף פסיכוטי. כמו שאמרתי היום, אני מבינה שהכל קשור לניסיון שלי לשכך את הכאבים מהפגיעה המינית שעברתי, מהחיים שעברתי, שלא ידעתי איך לשכך אותם בצורה אחרת, ובעצם היה להתקף פסיכוטי, שהוא חלק מהמשבר, כי בעצם באיזשהו שלב ביקשתי שיאשפזו אותי או שיקחו אותי, ובעצם המשפחה שלי די נעלמה בשלב הזה, ונאלצתי להישאר בהתקף פסיכוטי לבדי. לא הושפזתי, לא קיבלתי תרופות פסיכיאטריות מעולם, אבל בעצם הייתי בתוך התקף פסיכוטי במשך משהו כמו 5 או 6 חודשים, שמאוד קשה להסביר את זה לבן אדם שלא יודע איך זה נראה, אבל זה אומר מחשבות שווא, עזיות, חוסר בשינה, חלק יקראו לזה מניה דיפרסיה. אחרי זה כשלמדתי יותר הבנתי שבעצם זה קרה לי בגלל שימוש בסמים, וזה לאו דווקא המערך הטבעי שלי שזה יקרה כשאין שם את הגירוי הזה. ומשם בעצם מהמשבר הזה התחלתי, הייתה שם עוד איזושהי נקודת שבר שאני מעדיפה לא לספר עליה, כי מערבת מישהו מהמשפחה שלי ואני רוצה לשמור על הפרטיות שלו. שפל, ממש לשפל של השפל, לא חשבתי שאני אגיע לשפל כזה, ובשפל הזה החלטתי שהייתה לי איזושהי נקודה שאמרתי, אוקיי, או שאני עכשיו לא מוציאה את עצמי ומבינה איך אני משקמת את החיים שלי, או שאני אמצא את עצמי בתחנה מרכזית בתל אביב מתישהו. ובחרתי בחיים, והתחלתי למצוא איך כזה ללמוד, ואיך ללכת לטיפולים, ואיך להתחיל לשקם. ובתוך המסע הזה, זה היה מסע מאוד הדרגתי ומאוד איטי, שגם היה בו דיכאון קליני מאוד קשה ומחשבות אובדניות על בסיס יומי, וגם בסופו של דבר טיפול מאוד מאוד טוב שהלך לנקודה שהיא הייתה הפגיעה המינית שעברתי, ושם עזרו לי להבין את הקשר בין משברים פסיכוטיים לטראומה, ובעצם למה טראומה יכולה לגרום למשברים פסיכוטיים. כמובן שדרך זה למדתי המון על החיים ועל אנשים אחרים. כל הכבוד שבחרת בחיים. תודה. הגיע איזשהו שלב שאני חושבת שהוא היה נקודת מפתח, שלב שבעצם ראיתי שכבר טיפלתי בפגיעה. זאת אומרת, הרגשתי שכאבתי את הכאב וכעסתי את הכעס וזעמתי את הזעם ובעטתי בחיים על כל הכאב שעבר עליי, ואני בחרתי לסלוח בשבילי, לא בשביל מי שפגע בי, בחרתי לסלוח כדי שאני אוכל להשתחרר, כי הבנתי שאני, כל עוד אני כועסת, הכעס הוא מחבל בחיים שלי, ובאפשרות שלי לגדול ולחיות, ואמרתי, זה משהו שהוא לא מגיע לי.
לא מגיע לי לסחוב כעס על משהו שבן אדם אחר עשה, מתוך הכאב שלו, מתוך הפגיעות שלו, זה כבר עוד עולמות קדימה, אבל בעצם לא הצלחתי להשתחרר מהדיכאון, כי ברגע שדיכאון מתיישב על מערכת העצבים ועל המוח הרבה זמן, ופה נכנס הכוח של חשיבה חיובית, אז המוח הוא כמו איזשהו שריר, וברגע שהוא לומד, ברגע שהוא שומע שוב ושוב ושוב את המילים, קשה, נורא, את לא שווה כלום, או אין לך משמעות בעולם, או... הוא ממש כאילו מבחינתו, הוא לא מבדיל, הוא אומר, זה הדיסק, סבבה, זה מה שאני צורב על הדיסק, ועכשיו זה מה שהדיסק ממשיך לגלגל ביום יום. זה מה ובעצם שמתנגן. בשביל זה מה שמתנגן, הוא לא שופט, הוא לא כאילו אומר, לא, זה לא. הוא לא שופט, זה מה שאני חושבת, זה מה שמתחיל להיות. למה זה קורה, מעורבות של נוירוטרנסמיטורים, מעורבות של טראומה, מעורבות של זה כבר עולם אחר. אבל בעצם היה שם איזושהי נקודה שהתחלתי לעבוד דרך ספר של לואי זיי שהגיע לי, והבנתי את מה שהיא אמרה שם, והבנתי שאני חייבת לפרמט את התוכנה. כאילו, קרה מה שקרה, עברתי מה שעברתי, הייתי בדיכאון 3 או 4 שנים של כאב מאוד מאוד גדול, והבנתי שהמוח לא, הוא לא יפסיק מעצמו לחשוב את הדברים האלה. ואני ממש חייבת לעבוד ולשכתב את התוכנה. אז עבדתי בזה, ממש עבדתי בזה, כאילו כמו שהולכים לחדר כושר ומרימים משקולות, אז לקחתי ועבדתי בזה, כי ככה צריך עם חשיבה חיובית, זה חלק מהעבודה מה זה שהיום אומר? אני מה עושה פיזית עשית? מה בעצם עשית באופן אקטיבי? רמה שלי זה לכתוב הצהרות חיוביות במחברת, ברמה של להשקיע בזה לפחות שעה ביום, ממש של כתיבה, לכתוב שוב ושוב ושוב ולהגיד בקול רם, ולהגיד בקול רם גם כשזה לא נוח. אני לא יכולה להיכנס לעומק של זה, כי זה יותר מורכב מזה, כי צריך לשלב את זה עם עבודה רגשית. זה לא מתאים לעשות את זה בנפרד, כי עולים הרבה קשיים, כשנגיד מישהי שלא מרגישה שהיא יפה, מתחילה להגיד לעצמה שהיא יפה. שזה דברים שהיו לי כי הייתי בדיכאון מאוד עמוק, אז להגיד לעצמי שאני יפה, אבל אני לא מאמינה לזה, כי המוח שלי יצר לעצמו תבנית אחרת במשך הרבה שנים, אז להגיד, להסתכל על עצמי במראה ולהגיד, היי, את יפה, אבל אני לא מאמינה, ואז יש שם איזושהי נקודה של שבר, ועם השבר הזה צריך לעבוד. ופה נכנס איזשהו אלמנט שצריך לשלב את זה עם עבודה רגשית מתאימה. כלומר, איך אני מסדרת את הדברים במקומות הנכונים, איך אני עובדת גם עם הקולות שלא מוכנים להאמין, איך אני ממשיכה לתרגל למרות שיהיו קולות פנימיים שהם לא מוכנים להאמין והם מנסים להישאר בתבנית הקיימת. אפשר להגיד שזה קצת כמו לצאת מאזור נוחות, כאילו אתה רגיל להיות במקום מסוים, המוח שלך הוא נכנס לסטטוס קוו, זה קורה אפילו במשקל גוף, כאילו משקל גוף אוהב להישאר כמו שהוא, אנחנו אוהבים להישאר. אז הכוחות הפנימיים, הכוחות של המוח, לא הכוחות הפנימיים, אבל הכוחות של המוח מתנגדים. הם יוצרים התנגדויות, ועם ההתנגדויות יש עוד כלים, אני לא יכולה לפרט הכל, אבל בין היתר הרבה מהעבודה שאני עושה בקליניקה שלי היא שם, היא כאילו בלעזור לאנשים לעשות את ההטמעה הזאת בין לייצר אמונות חדשות ולקחת משבר ואמונות מסוימות על החיים ולהחליט לא, בעצם לא, זה מה שלמדתי בבית, זה מה שההורים שלי מאמינים, זה מה שהחברה שלי מאמינה, אבל למה בעצם הם מאמינים את זה? ולמה אני צריכה להמשיך להאמין את זה? ומה זה משרת אותי בכלל? ושם גיליתי את הכוח של זה. ואני יכולה להגיד היום, ובאמת בא לי להגיד את זה, כי אני יודעת היום שזה להגיד את זה ממקום של אהבה, ולא ממקום של שחצנות. יש לי חיים ממש טובים היום. ובדיוק דיברתי עם חברה שלי, ואמרתי לה, יודעת, אני חושבת על הנערה שהייתי, ואני אומרת, זה נראה כל כך מוזר, זה נראה קצת כמו עולם אחר היום, זה נראה כמו אם מישהו היה מכיר את הנערה הזאת, הוא לא היה יודע איזה עתיד הולך להיות לה, כי היא הייתה בתיכון וגרה לבד, בלי ההורים שלה, כי היא עזבה את הבית, ופה אני מדברת על הניסים, על הניסים שאני יודעת שיכולים לקרות, והם תלויים בתודעה האנושית, והתודעה האנושית יודעת לחולל ניסים. ויש חסד, חסד אלוהי ששומר ומגן ועוזר עלינו, אבל יש לנו את הרשות, פה נכנסה הרשות נתונה, כאילו היכולת לעשות את הבחירה בחיים שלנו, לבחור במשהו טוב, וברגע שנבחר בו ונחליט שאנחנו הולכים על זה, אנחנו יכולים. אנחנו יכולים לייצר את המערך המתאים, וכמובן שיש אנשים שההתחלה שלהם היא הרבה יותר קשה, הרבה יותר מאתגרת.
אבל אני מאוד מאמינה בזה. אני מאמינה בניסים, ואני מאמינה בכוח של התודעה שלנו להתחלף ולייצר חיים טובים גם במקומות הכי חשוכים. ממש, כן. אז זה צריך להדליק את האור, והצהרות חיוביות זה משהו זה כלי נהדר. בשנה האחרונה יוצא לי גם יותר להשתמש גם בכתיבה, גם בהזנה בעצם. אני מזין לאפרמציות, להצהרות חיוביות, והתחלתי גם בפודקאסט. העליתי אפילו כמה פרקים של הקלטות של הצהרות חיוביות, וזה משהו ש... מדהים. ממש משנה את התודעה, כאילו בבוקר שאני מקשיב להצהרות חיוביות, אז אני אחר כך אני יותר בהוקרת תודה, אני הולך לשים את הילדים בגן, אז בלב אני מודה לגננת, ואני עסוק ביותר בהודיה, מאשר להיות עסוק בדברים שאני צריך להספיק, או במה שחסר, או בכל מה שהתודעה מוצפת ביום-יום. אז זה ממש דרך נהדרת לכוונן את המחשבות, להיות טובים לעצמנו, ולהיות טובים גם לסביבה. נכון. אני ממש מאמינה בזה כדרך חיים. זו מדיטציה מאוד עמוקה בעיניי. היום את עדיין מקדישה לזה הרבה זמן? לא באותה כמות שהקדשתי לזה קודם, כי גם כמו שאמרתי, זה קצת כמו, יש איזשהו דיסק, וברגע שאתה מפרמט אותו, אז הוא רגיל לנוע על משהו מסוים, אבל זה לא אומר שאני לא עושה את זה בכלל. זה קצת כמו שאנשים אומרים לי, אני כן, עכשיו אני אמא, אז אני חייבת להודות שזה קצת יותר מאתגר לי, לקח לי איזה רגע להבין איך לשלב את זה, אבל בעצם במשך כמה שנים הייתי עושה היום, בכל בוקר בין 40 דקות לשעה וחצי, כל יום בכלל לא הייתי פותחת את הטלפון שלי ממצב טיסה לפני שהייתי מסיימת את התרגול, לא מסתכלת בטלפון, לא קוראת הודעות, לא של המטופלים שלי ולא של אף אחד. ואני מאוד ממליצה על זה. וכשנהייתי אימא הבנתי שהתרגול שלי חייב לעבור לערב בגלל המבנה שלי. אני צריכה ככה... אבל כאילו שהגוף שלי מכיר יוגה ו... כי יש את הכוח של התרגול, אז בטח, זה חשוב. אז אני גם עושה תרגילי הודיה, בבוקר ובערב. כשאני נכנסת למיטה, אז אני מודה על היום שלי, ומודה על החיים שלי, ומודה על הגוף שלי, ומודה על המשפחה שלי, ועל הבית שלי, ועל כל מה שבא לי להודות עליו. אני מוצאת רגעים להתפלל במהלך היום, אם זה להדליק נר ולהתפלל רק בשבילי, להתפלל גם בשביל החיים ובשביל אנשים ו... ובשביל מה שקורה בעולם עכשיו זה אפילו עוד יותר חזק. אז כן, אני מוצאת, יש לי אפילו הצהרות תלויות על המקרר בבית. זאת אומרת, זה משהו שהוא כל הזמן סובב סביב החיים שלי, ופשוט במהלך השנים למדתי להיות יותר ממוקדת איתו. כלומר, אם יש תחום מסוים שאני מזהה, עכשיו אני צריכה לעשות, אז אני כותבת שתי הצהרות, ואני עובדת עם שתי הצהרות האלה במשך חודש. אני חוזרת עליהם בראש שלי, אני שרה אותם באוטו כשאני עושה כלים, אז למדתי איך, כי התקליט עצמו הוא כבר במקום טוב. אז זה יותר אפשר להגיד שזה כבר איזשהו סוג של תחזוקה. איזה דברים כלליים כן, לא את תגיד, יכולה תשאל. להציע לאנשים לניהול אורח חיים בריא, לשיפור של אורח חיים בריא, לתת יותר תשומת לב למקום הזה של גם לחיות בריא וגם לשמור על תודעה בריאה? כן, אז זה מעניין, כי הרי כן, נטורופתית, כולם רוצים, הרבה, לא יודע כולם, אבל הרבה אנשים רוצים תמיד כזה לבדוק, לשאול, בטח אתה גם יודע את זה כרופא סיני, תגיד מה אתה חושב שזה ומה אתה חושב שזה, וזה משהו מאוד מאוד טבעי, והתבונה שלי לפחות לקחה אותי, ויש כל מיני גישות, והתבונה שלי לקחה אותי לאיזשהו מקום שמה זה בריאות בכלל, והאם מישהו אחד יודע להחזיק, ולהגיד, אני אגיד לך מה זה בריאות, או בריאות זה כזה, או יש דיאטה פלאוליטית, או דיאטת זה, או תזונה כזאת, או תזונה קטוגנית, או כל אחד חושב שזה תזונת רואו. אני מאמינה שאין איזשהו משהו אחד שהוא מדויק עבור כולם, ולכולם יש איזשהו משהו שעובד עבורם יותר טוב, אבל הדברים שאני מצאתי שהם כלליים, לאנשים זה אולי באמת לא לאכול ארוחות גדולות מדי, זאת אומרת להיות בתשומת לב על כמות האוכל שנכנסת בכל ארוחה,
כן לשים לב למוצרים שהם כמה שפחות מעובדים, ואני חושבת שזה נכון לכל הגישות התזונתיות, כלומר כן לאכול מוצרים שהם כמה שיותר קרובים לאיך שהם הגיעו, לאיך שהם נוצרו בטבע, בין אם אנשים בוחרים לאכול דג או בשר או סלט ירקות או ירקות מבושלים. אז ואני חושבת שכדאי לשלב שתייה מרובה. וגם אני מאוד מאמינה בזה, אז ולמה אני אומרת אני? כי שוב, כמו שאמרתי, יש המון גישות. אני מאוד מאמינה בלחיות לפי עונות השנה. אני מאמינה שבחורף אנחנו צריכים לאכול מזונות יותר מחממים, שיותר ככה שומרים על החום גוף שלנו ויותר מתאימים לעונה, ובקיץ אנחנו יכולים טיפה לפתוח יותר עם מזונות טריים יותר. אני מאוד מאמינה להתאים לעונות השנה ולהתאים ליום, בוקר, ערב. זו הגישה שלי, באופן כללי, כן. וחוץ מזה, תרגולים של כל אחד, אני כן חושבת שזה מאוד טוב למצוא איזשהו תרגול יומי שמתאים. זה יכול להיות לכל בן אדם אחר, זה יכול להיות הליכה, זה יכול להיות איזשהו שיעור ספורט, זה יכול להיות, בשבילי זה יוגה, וגם יוגה זה איזה סוג של יוגה. אני חושבת שתרגול יומי אפילו של... פעם שמעתי ש-20 דקות זה איזשהו זמן טוב כזה, למי שלא יכול להשקיע יותר, 20 דקות כל יום זה משהו שמאוד שומר על התודעה. אז אני מסכימה עם זה, ויחד עם זאת אני חושבת שגם 5 דקות להשקיע ולחזור ולשים לב, זה דבר משמעותי, ויש משמעות לחזרתיות. אז כן. אני גם מתחבר למקום הזה של חזרתיות, גם בתוך העולם של צ'יקונג, אז אומרים שבשביל שתנועה תהיה תנועה שלך, צריך לחזור עליה 10,000 פעמים. אז זה משהו שהוא גם מאוד, מאוד סיני בתרגולים, שחוזרים על אותם תנועות הרבה מאוד פעמים. אז יש לי קבוצה שגם זה יכול להיות 10 שנים, ויש חלק גדול מהשיעור, זה סטים שחוזרים על עצמם כל שבוע כבר 10 שנים. יש באמת איזשהו משהו מיוחד בחזרתיות, כי הוא הופך את זה למשהו שהוא יותר שלך, שאתה יכול באופן אוטומטי וטבעי פשוט לעשות אותו. אתה יודע, זה מאוד מתחבר לי, זה קצת מה שדיברתי על המטפלים, שבהתחלה אתה, ואז נזכרתי שבעצם אנחנו למדנו עיסוי ביחד. נכון. לפני 15 שנים, וככה כן. הכרנו, ככה נפגשנו פעם ראשונה. נכון. ואני זוכרת שבתחילת הדרך שלי כמעשה, היה לי מעין איזה מקום כזה של תחושה של מכניות. כאילו, לפני זה הרגשתי שהתנועות באות לי מאוד בטבעיות, אבל מהרגע שלמדתי היה איזו תחושה של מכניות. ובאמת, ככל שעבדתי יותר, אז זה הפך להיות שלי, וזה קיבל את הטאט שלי ואת הגיוון שלי, וזה הפך להיות פחות מכני. אז זה גם, אני ממש מסכימה, זה ממש מתחברת לזה, גם העבודה שלי עם יוגה, ברגע שיש משהו שהגוף שלך כבר יודע לעשות, הוא יכול לקחת ולעשות אותו בטבעיות, בדרך שלו. אני איתך בזה. אני רוצה שנסיים עם נגיעה בתודעה ומחשבות. איך את רואה מחשבות שעוברות בראש? ודוגמה טובה זה גם אפילו המפגש שלנו עכשיו, שפתאום באיזה ערב אחרי שנים שלא דיברנו, קפץ לי לתודעה ולמחשבות, ובעצם אני כבר דמיינתי את זה מזמן, שאנחנו נעשה את המפגש הזה ונקליט אותו לפודקאסט. ויצא בעצם שגם תוך כדי, יומיים אחרי שחשבתי על זה, אז פתאום גם את, פתאום גיליתי שאת בעצם אחראית על הניהול של המטפלים לנפגעי הנובה. הכל כזה התחבר, ואני אשמח לדעת איך את רואה את זה. אני מאוד מאמינה שאנחנו חיים בתוך איזשהו שדה שהוא מחובר. כולנו בעצם מחוברים. וזה מעניין, כי בסוף, אתה יודע, אפילו יונג דיבר על זה, הוא דיבר על התת מודע הקולקטיבי הזה, אז אפשר להסתכל עליו בכל מיני דרכים, ואני פשוט אקרא לו הזרם היקומי, או התנועה היקומית, שבה בעצם כולנו מחוברים, ואני חושבת שכמעט לכל בן אדם קרה לפחות פעם בחיים שלו, אם לא יותר, וקורה באופן די רציף, שהוא חושב, יו, איזה קטע, בדיוק דיברתי עלייך, והתקשרת. זה משהו שהרי
קורה על בסיס יומי, אבל אנשים רגע לא עוצרים לתת על זה את הדעת. או שאתה מסתכל בשעון באיזה רגע מאוד מיוחד, ופתאום אתה רואה ש-2:22. או שקורים כל מיני הקשרים כאלה, והם קורים כל הזמן. השאלה היא כמה תשומת לב אנחנו מוכנים להקדיש להם, ואז לעשות, למשל, כמו שאתה עשית, קרה איזשהו משהו, ואז אומר לך, הנה, קיבלת את הסימן שלך. כאילו משהו הניע אותך לפעולה, לכיוון מסוים, כי הוא הגיע ככה. אז אני מסתכלת על זה כמו כוח שהוא קיים כל הזמן. פשוט השאלה היא כמה אנחנו מוכנים לבחור להסתכל בו ולהאמין בו ולחיות בתוכו. ואפילו אולי לבקש, לפעמים אני מבקשת מהרוח כזה, תני לי סימן. אני זוכרת שהייתה איזה פעם אחת שאני כזה התלבטתי כן לעשות סדנת, הייתי בדיוק לפני מסע לפרו לג'ונגל, והיה לי התלבטתי אם כן לעשות סדנת שרפים או לא לעשות סדנת שרפים, והרבה אנשים כבר ביקשו ממני שאני אעשה, וכזה לא ידעתי אם יש לי כוח עכשיו לזה, ופה ושם, ויום אחרי זה ירדתי בבוקר לזרוק את הזבל, משהו שלא קורה בדרך כלל, כי זה התפקיד של בן הזוג שלי לרוב, אם להיות כנה. אני בחרתי, אמרתי, היום אני מוציאה את הזבל, קמתי בבוקר, היום אני מוציאה את הזבל. הלכתי לפחים, ועל הפחים, ממש ליד לפחים, היה בעד אדום, ומבאר לקטורות עתיק, שזה משהו שהסיכוי למצוא אותו הוא שואף לאפס, זה לא איזה שהוא, האמת שהוא פה. אני אראה לך. זה המבאר שמצאתי באותו יום. והוא פשוט עמד שם ליד הפח, זה... בחיים לא ראיתי דבר כזה, אף אחד מהחברים שלי בחיים לא ראה משהו בסגנון הזה, בצורה הזאת, כאילו אף אחד מהקולגות שלי שמכירים דברים מהסוג הזה, ואז אמרתי, הסתכלתי לשמיים ואמרתי, נו, כאילו, באמת, בסדר, אני אעשה את הסדנה. רק להקשיב לסימנים. בדיוק, זה בעיקר איך שאני תופסת את זה, זה הפתיחות שלנו, זה כאילו כמה אנחנו פתוחים לזה. כשאנחנו פתוחים זה מגיע. זה קריאה למשהו שאולי נעשה בעתיד עוד פרק, וניגע גם בזה, בקטורות, שרפים, שמנים. ממש בשמחה. משהו שגם יש הרבה מה ללמוד ממך. יש, אני אשמח ממש. אדווה, יש לך איזשהו... מסר או משהו אחרון שתרצי לשתף? אולי רק... כן, פתאום עולה לי איזשהו משהו ששמעתי לפני 15 שנים והוא תמך בי בתקופה לא פשוטה. קראתי איזשהו משהו על איזה בבא הודי ששאלו אותו, תגיד, מה אתה חושב על המצב בעולם? הוא אמר, הכל נפלא, הכל טוב, איזה יופי, דברים טובים ממש קורים, ושאלו אותו שאלה הבאה, איך אתה אומר את כל הדברים האלה, כשיש בעולם רצח ואונס ומלחמות, והוא אמר להם, בחדר חשוך מאוד, לא רואים את הלכלוך. וככל שמדליקים את האור, אז רואים יותר את הלכלוך. אז... זה אולי משהו קצת קשה להגיד בתקופה כזאת היא קשה, אבל בעצם הדברים האלה קורים בכל העולם. מה שאנחנו היינו עדים לו עכשיו במדינה שלנו, שהוא פגע לנו בקישקה, כי זה האחים שלנו, וכמו שאמרתי, האחים שלי גם נמלטו מהמסיבה הזאת, וזה היה מאוד מאוד קשה לפגוש את זה, אבל נותר לי רק להאמין שהעולם שלנו רואה את החושך, בגלל שהוא יכול לראות את החושך, ושאם פעם היו... מקרים של אונס היו משהו שקורה ואף אחד לא דיבר עליו יותר מדי, והיום זה ממש ברור לכולם שזה לא מקובל, או פעם מורים היו מרביצים לילדים וזה היה משהו שהוא היה קורה ואף אחד לא היה מדבר עליו, והיום זה ממש ברור לאנשים שזה לא משהו שהוא בסדר לעשות אותו, זה בגלל שאנחנו גדלנו בתודעה שלנו, זה בגלל שהתודעה שלנו הפכה להיות תודעה עם יותר אור בתוכה, אבל ככל שיש יותר אור אז יש גם יותר חושך, אז אני רק איפשהו מקווה שהחושך הזה יביא אותנו, זה המסר שלי בעצם, שהחושך הזה יביא אותנו לבחור באור, וזו הבחירה שלנו. זו הבחירה שלנו. מאמן. אני חושב שזה מסר נהדר לסיים איתו, וזה, הנה, עוד דוגמה לאור שאת מביאה. אז אני ממש מתחבר לזה, ואני
חושב גם, בעצם לפני שהתחלנו את ההקלטה, דיברנו על בתוך התקופה הזאת, כמה חשוב וכמה יש על מה להכיר תודה, ולהיות בהוקרת תודה, ואפשר לקחת את כל מה שקורה למקומות של מנגנים תקליט שהוא לא נעים לתודעה, וגם אפשר לקחת את זה למקום של באמת של הודיה, ושל כי יש הרבה הרבה על מה להודות. אז אני מודה לך אדווה. תודה, תודה גם לך ממש. באהבה. ותודה לכם, מאזינים יקרים. אם אהבתם, אני אשמח אם תשתפו, ונתראה בפרק הבא.